שאלה הרב, למה זה ככה? יש לי תשובה פשוטה. לא, אני כל פעם שואל, אני גם רוצה לתת תשובה. יוסי. בטובתך. אני אגיד לך למה. משהו בתוכי אומר לי, תשאל, תשובה לא תקבל. זה הדור האחרון. תשאל, אבל אין תשובה. בסדר. אני אגיד לך משהו. בקצרה ובכותרת, אני אגיד את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנצעק אליו מעומק הלב. אבל אין לנו כוח. מה? אין לך... כמה פעמים אמרת היום תיקון הכללי? שלוש. זה אין לך כוח, אה? היה במלחמות עצומות. רצית לשבת על... מישהו אמר לי את זה, אז אני שואל אותך אם אתה בהרגשה שלו. מישהו אמר לי, תשמע, אני רוצה לקחת כיסא נוח, לשבת... זה תלוי בזה, היה שבועות שהוא רוצה לשבת, הוא אמר שהוא ראה שיש איזה חופים מאוד יפים בניו זילנד, לשבת על הכיסא נועה, פעם הוא רצה להיות בנפל, באיזה אר, הוא אמר, מה אני רוצה? אני לא רוצה לעשות דברים לא טובים, לשבת ביישוב הדעת, לראות נוף יפה ולהגיד תיקון הכללי, לא רוצה לעבור את כל הסכינים בחרבות האלה. אמרתי לו, כן, בסדר, אני מסכים איתך, אבל גם אני הסכמתי איתו. אבל זה לא מה שהשם רוצה. השם רוצה את המלחמות האלה, באמת, הרבה פעמים הזכרנו את זה, ולמה? למה? הנה, אתה אומר, אני רוצה להתקרב אליו, כולנו רוצים להתקרב אליו באמת. הרי שמעת שלוש פעמים תיקון הכללי. זה סימן שאתה רוצה להתקרב אליו באמת. אז למה צריך את הסכינים והחרבות? כי התפילה והצעקה וההתחברות שלנו איתו, עם סכינים וחרבות, זה לא כמו בכיסא נוח בחוף בניו זילנד, זה לא יהיה אותו דבר. שם זה יהיה בניגון, בהרחבת הדעת, יהיה בשמחה, אבל זה לא אותו דבר, זה עולם אחר לגמרי. גם יש את הקטע של... דרך אגב, יש נסיעה לשבועיים, אם אתה רוצה. לאיזה חוף, מי שרוצה להגיד תיקון הכללי, יש כרטיסים מוזלים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.